כן, מודל 10 עם ליזינג. ליזינג? כן. אתם מכירים את המושג הזה, אין בו שום דבר חדש בשבילכם, אתם יודעים מה זה ליזינג. זה, מישהו יכול להגיד שזה כמו השכרה? לא. כי ליזינג מצאתי לקוח פעם אחת והוא משתמש למשך הרבה זמן. ומה שהכי חשוב, אחרי זה הוא גם יכול לקנות את זה. בהשכרה, בן אדם משתמש את זה לתקופה קצרה, לקח, אני עכשיו צריך לחפש לקוח חדש, והוא לא מתכוון למכור את זה בכלל. מבינים את ההבדל בין ליזינג לבין השכרה? בואו נעשה הפסקה, חבר'ה, יש לנו שעה אחת בלבד. עכשיו שעה 2, 10 דקות הפסקה, ואחרי זה עוד 20 מודלים.